רק בשבילי רק זהב שמדבר יכולתי שיהיה לי צו עם וילה על הגב אבל אותי מעניין דבר אחד עכשיו או מי שאיתי שיזיז את היד מצד לצד כי מה שעושה לנו טוב זה רק דבר אחד ורק אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לפוצץ כל היום את הפצפצים פצפצים פצפצים בשביל הדחקה עמוד בלב ומשרדים ולי זה לא מתאים כל מי שאיתי שיזיז את היד מצד לצד כי מה שעושה לנו טוב זה רק דבר אחד ורק אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לפוצץ כל היום את הפצפצים פצפצים פצפצים נערים לפצפצים נערים נערים לפצפצים נערים נערים לפצפצים עכשיו כולם עושים עכשיו כולם